האם אתם סובלים מעודף משקל, עייפות מתמדת, ניידות מוגבלת, לחץ דם גבוה ובעיות בריאותיות אחרות? זה הזמן להתחיל את החיים החדשים והבריאים שלכם. קידו את הבריאות שלכם בידיים בטוחות, בידי אנשי מקצוע מובילים בגיאורגיה, ב-New Hospital C. ניתוח פריאטרי, ניתוח מעקפים, הוא פתרון מודרני ובטוח להשמנת יתר, שמסייע לרדת משמעותית במשקל ולשפר את איכות החיים. הניתוח מבוצע על ידי דוקטור גיה מוסיאשווילי, מומחה בעל ניסיון רב בתעודות בינלאומיות, עם מאות מטופלים מרוצים מגיאורגיה ומחול. ב-New Hospital C כל המטופלים מקבלים טיפול מותאם אישית, הכולל בדיקות טרום ניתוחיות מקיפות, מנהל VIP, מתורגמן או מתורגמנית אישית, הסעה ושירות מלון, ליווי ותמיכה לאחר הניתוח. המרפאה עומדת בסטנדרטים הבינלאומיים הגבוהים ביותר, גם מבחינת תשתיות וגם מבחינת השירות הרפואי. New Hospital C נותן לכם הזדמנות שנייה לחיים בריאים ופעילים.